ערב טוב. יש וורט מאוד יפה מהסיגית עירוב, שאומר ככה: ואיקח מן הבא ביודוי, למרות מנחה לאסוף. מי שרוצה לקנות תפילין ומזות, מי שקונה תפילין ומזות מן הבא ביודוי, מי שלוקח מכל הבא ליד וקונה את הדבר הראשון שהוא מוצא, אז זה מנחה לאסוף. זה מתנה לאסוף, זה מתנה לשטן. כי מה שהוא יקנה זה לא יהיה בדיוק כשר. נדבר הערב על ממי קונים תפילין ומזוזס. ספר תפילין ומזוזס. כסר הספר סימן א', שלמה גנצקי נותן את הכותרת מי הם הקשרים לכתוב ספרים תפילין ומזוזס ולקנס מהם. מי כשר לכתוב וממי קונים. רוב הסימן הוא מתעסק ומדבר מי כשר, באיזה גיל, איזה גיל צריך להיות, מה הוא צריך לדעת, וכולו וכולו. ואחרי זה, וליקנס מהם, הוא מביא קצת שם בסוף על המין ומומור, אבל הוא לא מין ונמצא ביד מין, נמצא ביד עקום, אם אפשר לפתות את זה, עד כמה אפשר לפתות את זה וכולו. אבל הוא לא כותב את ההלכה פשוטה, ממי קונים. זה קצת פלדק, באמת צריך עיון, כי הכותרת הזה הוא מעתיק באמת משכונוך סימן המטס, ושם בסימן המטס מבואר, כתוב בשכונוך, אין לקים תפילין אלא מן המומחה. ממי אנחנו קונים תפילין? רק מן המומחה. מה זה אומר מומחה? צמח צדק מסביר שמומחה זה היודע, כמו שמצינו את השחיתר, מומחה זה מישהו שמכיר את העבודה, ככה זה סופר צריך להכיר את העבודה. אז אין לקים תפילין אלא מן המומחה, שבו כי חסר יסביתיוס. הוא צריך לדעת איזה אותיות חסרות וזה יתרות. במזוזה יש פעמיים מזוזס, פעם אחת זה חסר, בלי ו' ראשונה, פעם שנייה זה מולה. אבל לא ממי שאינו מומחה, לא קונים ממישהו שהוא לא מומחה. אפילו שאתה רוצה לבדוק אותם וזה, לא קונים אלא ממי שהוא מומחה. שיש לחוש שמה צל בבדיקוסון. אוקיי? יש גם כאן עוד דבר שצריך לקחת בחשבון. יש הרבה הלכות שאי אפשר לדעת אם עשו אותו נכון או לא, אחרי זה בבדיקה. יש למשל זה שסופר צריך לכתוב לשמה, זה שיש דין מחותכס, שכל אות צריכה להיות כתובה לגמרי על ידי כתיבה ולא על ידי חקיקה. זה אומר שאם אני כתבתי בטעות ה' והיה צריך להיות ד', אני לא יכול רק להוריד את הנקודה, את היוד התחתונה בצד שמאל. צריך גם כן לכתוב מחדש את כל האות. יש גם כן דין של כסדרון. כל דבר צריך לכתוב על הסדר, ולא אי אפשר לבוא ולתקן משהו שנכתב כמה שעות לפני זה, וכו'. ועוד כמה דברים שאי אפשר פשוט לדעת, אי אפשר להכיר, וזה דברים שתלויים רק בסופר. לכן צריך את הסופר, יראה שמיים מיוחדת. אז ראינו את ההלכה, ממי קונים תפילין ומזוזס ממומחה, ולא קונים ממי שאינו מומחה. המשנה ברורה כותב, הוא פשוט, ומי שהוא סופר קבוע לרבים, הוא בכלל מומחה. סופר שהוא קבוע לרבים, מילא הוא בכלל נחשב למומחה. מה שהיה פשוט למשנה ברורה, לא כל כך פשוט לנו, כי לא כל סופר קבוע לרבים הוא נחשב למומחה, ויש כמה פרטים שצריך בשביל שהסופר באמת יחשב למומחה. אבל אני רוצה לפתוח סוגריים רגע, אמרנו שאת ההלכה הזאת מוצאים אותה בשולחן ערוך, מוצאים אותה בשולחן ערוך אלתר רבי, וצריך עיון למה המחבר לא הביא את זה. יש עוד הלכה שהוא גם כן לא מביא, שזה עוד יותר קשה. בסימן א' סעיף ה' הוא מביא ספר שנמצא ביד מין אז יגונס. נמצא ביד עקום מחלוקס, אחרי זה תפילין, נמצאו תפילין ביד עקום. הוא לא כתב מהדין על נמצאו תפילין ביד מין, שזה הלכה גם כאן בשולחן ערוך בסימן ל"ט סעיף ה'. והוא מעתיק חלק ממנה, הוא מביא בלישקה, לישקטס, אבל קצת צריך עיון גם כן למה הוא השמיט את זה, או למה הוא פספס את זה. אולי, הוא רצה לכתוב לא ספר שנמצא ביד מין, אלא סתם שנמצא ביד מין, אבל מאוד קשה גם להגיד את זה. צריך עיון למה הוא השמיט גם כן את ההלכה הזאת.
נחזור לענייננו, ממי קונים ספר תורה תפילין ומזוזות. אמרנו שצריך לקנות מן המומחה. אז יש תקנון שהפרידיקה וגם כן חתם עליו, כשפתחו את הארגון של שומרי סתם בפולין בתרצ"ה, אז ככה כתוב בתקנון. כמו שאמרתי, הפרידיקה וגם כן חתם על התקנון הקולקרי הזה, וגם כן עזר להם מאוד בסידור המשרד להתחיל את השומרי סתם, את הארגון הזה. כותב שלאיפנס עצמי בכתיבוסם הגוסם בדיקוסם לספר ומגיע מומחה וירא שמיים שיהיה בידו כסף קבלה. מישהו שרוצה להיות סופר, מישהו שרוצה להיות מגיע, אז הוא צריך כתב קבלה מהבייס דין. וכן לבעל מגיע. ובאים לקבלו, ואם למישהו אין קבלה, אז לא מביאים לו משהו להגיע ולא קונים ממנו. עוד הם כותבים שמה, על המייכס ספורים מארצנו לידו ולהובין, שרק הם המחויבים במכשלים הרבים מאלפי ישראל. למה? כי הם קונים כל האנשים האלו שהם לא ראויים. אבל אם הם היו קונים, כי אם לא יקנו מייסר מהפשעים, רק לפי הנ"ל, אם הם לא היו קונים מכל אותם אנשים, והיו קונים רק מאנשים שהם ירא שמיים, אנשים שהם מכירים את ההלכות, רק מסופרים שיש להם תעודה, אז בעזרת השם נגיע למטרתנו, ולכולם יהיו ספר תורה תפילין ומזוזות, מודורים וקשרים וכולו. יש חסם ספר כותב באחת מהתשובות שלו, שלדאבוננו יש מאות יהודים חרדים ירא השם שלא הניחו תפילין מימיהם. למה? כי הם מניחים תפילין כל בוקר, אבל אין להם תפילין שהן כשרות. ממי קונים? תפילין ומזוזות, צריך להקפיד על לקחים ספר תורה תפילין ומזוזות אלא מן המומחה. מה זה מומחה? זה סופר שיש לו כסף קבלה, זה סופר שהוא ירא שמיים, סופר שמכיר את ההלכות. איך יודעים את זה? סומכים על הכסף קבלה. צריך גם כן לבדוק בתעודה, שזה לא רק תעודה שהוא מוסמך לכתוב, זה גם כן תעודה שהיא בתוקף. זאת אומרת שבכל תעודה יש זמן מתי הוא מנפקה, וגם כן תאריך מתי היא תפוג וצריך לחדש אותה. צריך שהוא כתב את התפילין ומזוזות בזמנים האלו, שיש לו תעודה בתוקף. אגב, אותו דבר יש למגיע, גם למגיע צריך שלו תעודה. הכי טוב זה להכיר את הסופר, ואז אפשר לבדוק בציציות שלו, אפשר לדעת רמת עיר השמיים שלו, אולי מכיר את ההלכות או לא, אפשר לבקש ממנו, כמובן צריך לבקש ממנו לראות את התעודה, לראות תמונה מהתעודה, ואז לקטות ממנו. אם לא, אפשר לעבור דרך סוחר שאנחנו מכירים, סוחר שסומכים עליו, אבל גם אותו צריך לשאול, צריך לבקש ממנו תעודה של הסופר, מי כתב אותה, מאיפה זה מגיע, לדעת שבאמת יש לו תעודה. עוד נקודה שצריך לתת את הדעת עליה, דיברנו בשיעור הקודם על בניית חשונו, ממתי מישהו יכול להתחיל לכתוב, בחור יכול להתחיל לכתוב ספר תורה תפילין ומזוזות, י"ח שונו, מה זה י"ח שונו, בייס איירוס או לא בייס איירוס וכולו. יש בכל הרמז, הוא מביא שם חוכמה שבחור, דהיינו מי שאינו נשוי, לא יכתוב ספר תורה. אז יש גם כן עוד דבר שספר תורה, יש מושג הזה, שצריך שזה יהיה נכתב על ידי מישהו שהוא נשוי. עד כאן לערב, ובעזרת השם נמשיך פעם הבאה.